Что-то они как-то быстро летят. הנה הטיל הלבן וישר. כן, אני רואה. הנה עוד אחד, הנה בא עכשיו אחד ישר. הנה. הנה הטיל. יואו, כמה? הנה, הכל מיירטים. יואו, עוד אחד משם. כן, היו מלא. אבל למה אין אזעקה? אני מצלמת. יואו, איזה מפחיד. יואו, זה רעש. הנה, יש אזעקה, נשמעת אזעקה. לא, אני שומעת... כן, ראיתי 3 שם, יואו. הנה, יש אזעקות חלשות, אתה שומע? כן, אבל יש מלא פיצוצים. יואו! זה מצלם. יש פיצוצים, הנה מלא פיצוצים, אתה שומע? כן. הנה, גם שם היה אור. היה שם אור מקודם, מעל הבניינים. כן, היה שם מלא, יש מלא פיצוצים. יש אזעקות, אתה שומע את האזעקות?